מה קרה הפסקת חשמל? מה יש אתכם? אירמה, חשבתי על זה הרבה. אני רוצה להביא איתך גוזלים קטנים, ילדים עם חמודים. אז מה את אומרת? את רוצה להתחתן איתי? כן, אני מסכימה. אני הבעל הכי טוב בטריטוריה. אני אספר לאמא שלי שאני מתחתן, היא תשמח כל כך. אבל אם היא תשמע שאני מתחתן עם גרוזינית, היא לא תאהב את זה. אפשר להבין אותה, אנחנו קווקזים, אנחנו ליגה אחת מעל. כן, כן, זה נכון, הוא צודק. מה אתה אמרת? אפילו שתי ליגות, חביבי. זה הבדל כמו סטייק אנטריקוט לשישליק של דבר. אבל רק בגלל שאני אוהב אותך. מי אתה שתדבר ככה על גרוזים? למה ככה? מדבר נגד גרוזינים. הוא לא התכוון, הוא רוצה מתחתן איתי. שום מתחתנת איתו. מי הוא שידבר ככה על הגרוזינים העדה שלנו? זה נכון, הוא צודק. אני אפילו שאני קווקזי, אני בחיים לא מדבר דברים כזה. כל הכבוד! זה לא יפה. מה את בוכה בגללו? זה מתנה שלך. לא רוצה כסף שלך, לא רוצה. מה הוא עושה? מביישת אותי. אדון מרבי, למה שלא תחלק דולרים לאורחים? שם התחורה. קום כבר מטומטם, קום כבר. אני הייתי אצל קמי. אמר לי, יש לך 2 אחרונות בשביל ללדת. אולי על הלילה. אני לא אספיק להקשיב, חלום שלי. להביא בן נבי. להיות אימא. לא, אילמה, אל תגידי כאלה דברים, באמת. אסור לאבד תקווה, צריך להאמין בבורא עולם. ואולי אפילו עוד השנה תתחתני בעזרת השם. כל הכבוד. ואני בעצמי אבוא לעשות לכם חופה וקידוש. אמן. תשבע. לא יכול להישבע. אני אשמע. אירמה, לא, אני מבקשת אותך, בעדינות, פרוספר הוא בן אדם עדין, את לא יכולה ככה. אני הולכת להביא לך עוגה, הולכת להביא לך חתיכת עוגה הגדה, כמו לבינה של בניין. ככה את גם תהיי מאושרת וגם את תירגעי, בסדר? ואתה למה נשבעת למה? כל הכבוד, בריליה. תעזוב את הכסף, תעזור לי. זו, אירמה. אירמה, תראי. זה עוגת יום הולדת שלך. קדימה, תכבי עוגה, תאכלי נרות. הפוך. עד שאין אותי חתן, אני לא אוכלת. שביתת רעב. זהו. עכשיו כולכם הולכים הביתה, סחשי! לא, סליחה, עם כל הכבוד, אירמה, אנשים באו לכבד אותך, את לא יכולה לקחת מאיתנו את הזכות לטעום מהעוגה. אנשים פה מראיירים על העוגה מאז שהגיעו. זה נכון. תראו אותו מסכן, תראי את פרוספר, נפלו לו הפנים. תכבי את העוגה, תאכלי את העוגה, אני רוצה שתאכלי את העוגה עכשיו. תכבי את העוגה כבר. תכבי את העוגה, תכבי את הם ישרופו אותך, אירמה. איזה פוי יש לך, כי יש לך בפה 120 כוחות סוס, עם מחשב שם זכרך. פרוספר, מחר אתה הולך למרבי ואתה משכנע אותו שתהיה להם מתחתן. חייב. מצד שני, פרוספר לא היית צריך להישבע. נו, אני אעשה לי, אני אעקמה לי את היד. אני אכליכה אותי. למה, מה אני רציתי? עכשיו זה כמו נדר. הם חייבים להתחתן עוד השנה. בטח. גם את יודעת מה אמר לה הרופא? שאם היא לא תמהר, היא לא תוכל ללדת ילדים. לא לקבל את החום הזה של הילדים, לא לראות אותם גדלים, מתפתחים. אפילו הדברים הכי קטנים, כל דבר משמח. הגיל הזה של הטיפת חלב, לראות איך הוא גדל, איך הוא מתפתח, שמודדים, שהוא מתחיל לסחול, שהוא מתחיל להגיד יעני רק תביטו את זה עליהם. מתוק כזה. ואז זאתי באה, אומרת לך, הוא לא באחוזון. הוא קטן מדי, הוא גדול מדי, הראש שלו גדול מדי. תגידי, למה מי היא בכלל שתגיד שהראש של שלום
גדול מדי. הראש של אמא שלה גדול מדי. אליאן, באמת הוא כבר בן 28. מה זה הראש באחוזון או לא? אז מה, אז יש לו ראש גדול. זה בגלל שיש לו הרבה שכל. עוד שהוא הקטן כבר התחיל עם פחדים וחרדות, כי הוא מבין. את יודעת מה, אני זוכר איזה לילה, כאילו זה היה איתו, מהחדר, אבא, אני רץ, אמרתי, מה קרה פה? אז הוא אומר לי, אבא, ראיתי מפלצת עוברת במסדרון. מפלצת בבית שלנו. שטויות, אמרתי לה, פניני, זה פשוט אמא שלך עברה לשירותים, אז זה נראה קצת כמו מפלצת. אז הוא התחיל לצחוק, הוא אומר לי, מה אמא מפלצת? הוא אומר לי, אמא מפלצת, פרעה לי, כן, היא קצת מפחידה. צחקנו כל הלילה, אני אוהב להצחיק את הילדים. לא באמת התכוונתי שאת מכשפה. את אישה, ברוך השם, תברכ עליך, יפהפייה. פשוט בגלל שאת קצת קטנה ומכופפת, ובצל, בלילה, קצת מזכירה במבנה את גריזלדה, אבל לא בפנים. לא, אתה מה זה זקוף, אתה בכלל נראה כמו גרגמל בחושך. ליליאן, מחפש איתך לריב. ממש דוגמן צמרת. יש בעיה לחתן אחות? כן, הרבה צרות, וגם אל תשאל, אתמול בלילה חלמתי אמא שלי שאומרת לי, אתה חייב לחתן אותה, אם לא יקרה לי משהו. קמתי בבוקר, ביקורת מס הכנסה. תראה איזה צירוף מקבל. גם אני לא מצליח לחתן את הבן שלי הגדול. עד כמה היא אמרת? 40? לא, זה לא בשבילו. הוא עכשיו נכנס לו גם ג'וק בראש, הוא רוצה להיות זמר. וגם מחפש משקיעים למסעדה. אני משקיע מסעדה, קודם חתונה, אחר כך עסקה. וגם אתם צריכים לבוא לשם. הוא לא יסכים להתחתן בארץ. רק בטביליס, איפה החברים שלו? אבא שומע? אני עושה פרזנטציה על ערוץ 2, על הסדרה שאני כותב על המשפחה. אז אני רוצה להקליט כל מיני משפטים כאלה, כמו סוג של פתיח. פשוט קח, תקריא את מה שכתוב פה ואני... אני כאילו לא אמא? כן, אני רוצה אז אמרתי לך שאני יותר טוב ממנה בזה. כאילו, תשמע. יאללה, אני מקליט. כאן פרוספרה סייג. הערב, אחרי החדשות. זה הולך להיות מצחיק. הולכת לכאוב לכם הבטן. תכינו את הטיטולים. הנה, מה זה קשור טיטולים? מה זה שטויות האלה? הוא כאילו בורח לך פיפי מרוב צחוק. אתה יודע שאתה צוחק? ליליאן, דיברתי עם רבי. הוא ידאג לי ירמה לשידור. יופי, בוא עמרי, בואו לאכול. ליאור, כבר עליק, מה למזוג לך? תכף, סבתא, אני לא יכול לעצור באמצע, אבל אני אוכל עם אמא שתחזור מעבודה. בדיוק, ליליאן, אל תהיי היסטרית, לא יקרה כלום אם הוא יאכל עוד דקה או שתיים. לתמגוצ'י, לעומת זאת, זה יכול לסכן חיים. נראה לי צריך לקנות לאמא אחד כזה. זה תהיה פעם ראשונה בחיים שהיא מאכילה מישהו בלי לטרטר את אבא לקניות. ממש מצחיק, הבני. פרוספר, חדשות טובות. מה? ירמה מתחתנת עם בן של גוצ'ה ביום רביעי. מזל טוב בשעה טובה. את רואה, אמרתי לך, זה אסור להפסיק להאמין. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. ליליאן, אני רוצה פחינה לי אוכל לחתונה. אני אכין לך את כל המאכלים המופלאים שאת אוהבת. מאכלים של החינם. ותכיני לי גם את ה... אני גם את ואת הזה עם ה... ואת איך קוראים לו זה? הכל אני אכין לך, כל הדברים המופלאים שאת אוהבת, הבנתי. פרוספר, חתונה תהיה בטביליסי, גרוזיה. אתם טסים לגרוזיה? איזה יופי, מזל טוב בשעה טובה. חבל שאני לא אשאיר לכם. גם אתם טסים. גם אתם. עד מידה קורצילי, לא הסכמתי מתחתנת בלי חברים ומשפחה. אז מרבי לוקח כולם במטוס פרטי. אתה לא מתוק שלי, יש לך בית ספר. אנחנו לא רוצים שתגמור כמוהם. אתה רואה, הבטחתי לך שאני דואג לזה, וכבר היום מצאתי לה חתן. שעה טובה. ולא סתם חתן. גרוזיני. מה זה משנה? באמת, הנה, הוא קווקזי, אתה גרוזיני, זה אותו דבר. זה לא אותו דבר. אני גרוזיני, לא קווקזי. לא, בסדר. ליליאן, מה יש לאכול? פרדי רעב. אמא שלי איך התגעגעתי. הנה הקווקזי הזה. שמיס קטן ראו לו. לא, אתה מפגע בנדפות. Welcome to flight XR82 to Tbilisi. אני דיין, אתה רק סגן דיילת.
בבקשה, בהחלט, בבקשה, ברוכים באים. משפחה של הטבעים הגיעו. לא מקלקלת מטוס, בבקשה. שמעתי שפרידי התחצף לי שוטר. הכניסו אותו למעצר ל-24 שעות. עכשיו תראי אותו, חושיבות דון קורליאוני. מי זה התיק הזה? שלי. אבל מה אתה עושה? וואלה חלבי, אני לא הפרעתי שאתה זוכר מפעם. הקטן, הפחדן, עם הלשון בחוץ, השיער, האף הארוך והגבות. אני נראה בדיוק אותו דבר. דבר מילה, אני שולח אותך למיון נמרץ. וואלה פלברה, אל תדליק אותי, למה עוד מילה, אני לועס לך את הכליה ויורק אותה כשנגמר הטעם, כמו מסני. למה מי אתה בכלל? שאני אראה לך איזה דברים למדתי בתקופה שהייתי בכלא. אולי היית עצור 24 שעות. זה נראה לך קל. יום אחד גם העירו אותי אפילו ב5 בבוקר. כן, יום אחד. אני רק מקווה שהוא לא יתחיל לנסוע בלי להזהיר אותנו קודם. אל תדאג, אני אתן לך עכשיו תרופה, זה ירגיע אותך ואתה תלך לישון. מה זה, כמון? עמרי, כמון בטח. תיקח הכל. ירמה, תודה שהזמנת אותי. תדעי לך, שלמרות שמרבים לא קיבל אותי, אני שמח בשבילך. מגיע לך להתחתן. חבל. יכול להיות זוג פנומנל בכל טריטוריה. להביא ילדים יפים, גוזלים. מה זה יפים? עם שילוב של שניכם יצא לכם דוב נמלים. אני פורט עצמית, לא, חמוד. אמונה, תחייכי קצת, אמונה, מה? קיבלתי ירח דבש, ועודד ירח דבש. ותמיד איתי, מה? מקום קדוש. לא סתם זה אותיות תפילה, תביאי ניסי. גם כן ציון עם האישה המעקודה הזאת שלו. אתה חושב שזה קל למצוא קלה למישהו שהעיפו מהישיבה? וגם הוא התגרד. וגם הוא חסר כל תכונה חיובית. לא אמרת שמרבי מטיס את כל השכונה, שקרן. יש לך מזל שאנחנו כבר פה, אחרת הייתי נעלמת לך, היית מחפש אותי כמו אפיקום. מה אתה מחפש אותי? כל יום פשוט מחפש אותי. מה אתה מחפש אותי? הוא אפיקומן בלי המתנה. תפסיקי, תחייכי קצת, זה כולי ירח דבש, מה? זה לא שאנחנו צריכים להיות לבד או משהו. זוז, תתן לשבת עד החלום. לא רוצה. לא רוצה. תקשיב טוב, ציון. אתה רוצה להדליק לי את הפלטה? לא, חלילה. אתה רוצה להדליק לי את השעון שבת? אני אוהבת את השעון שבת. תקשיב טוב, אבל אתה לא זז. אני עושה לך פדיחות, אני צורחת פה בכל המטוס, אתה תתחבא בשירותים כל הטיסה. איפה אתה תתחבא? בשירותים, כל הטיסה. שב. נופת מראה. נו, אמונה, די, אבל אני ביקשתי. די, אמונה, נפסיק. יש להם יפה במטוס. לא רוצה, די, כבר לא נפסיק. יוסף, שקט. מה קרה, עמרי? מה קרה? די מעקש. ככה בדיוק הוא אמר לה בסרט הזה. מרבי, מה נשמע הגוצ'ה? מה שלומך? תגיד לי רגע, אתה סידרת את כל העניינים עם הרבנות? איזה רבנות? הבן שלי לא מתחתן דרך רבנות. מה זאת אומרת? את הבן שלי לא מחשיבים כיהודי, אמא שלו חצי יהודייה. ניסינו להעביר אותו גיור, נכשל הרבה טסטים. עכשיו אתה אומר לי את זה? אייס! עושה פרסה, אין חתונה! אתה לא יכול לבטל את הכל ככה סתם. יכול שבו מישהו מביא את המאה. עכשיו בואו, פסס אותנו. אני כבר החלפתי את כל הכסף ללאריה. עכשיו צריך להחליף לדולר, ורק אז לשקל. זה שתי המרות. מדדה, עוד פעם על חתונה שלי. הבטחת לה חתונה, היית סטות לגרוזיה. אתה לא יכול להחזיר אותה לישראל רווקה. אתה תשבור נתן לביא לו את העמוד וזה יוצא. אבל הוא לא יהודי, הוא לא עבר מבחן גיור! תן לי רגע לחשוב. תגיד לי, אתה יכול לסדר לו מבחן? שיבחנו אותו לפני החתונה? בטח יכול. אני אעשה איתו מרתון, אני אעבור איתו על כל החומרים, אני אלמד לו, הוא יעבור את המבחן ויהיה יהודי. סקור פרוספר. על אחריותך. בסדר. יודע מה? אם אתה מלמד אותו והוא עובר מבחן, אני בונה לך בית כנסת הכי מפואר, על שם אבא של סבא של המשפט. זה באמת תמיד היה חלום שלי, לבנות בית כנסת על שם הסבא שלי הצדיק, רבי יוחנן. אז עשינו עסק? בשעה טובה. בשעה טובה. תודה, אדון פרוספר, תודה לך. תודה. אייס! מסתובב חזרה! יש חתונה! כל הכבוד, בראבו. בוא'נה! זה לא הקפקן משערת של הסייעת? שום צד נכון שצריך לשבילו. בכל שנה ביום הולדת מחכה, את התקווה הישנה היא שוב לובשת, וכשהעשן מקיף את העוגה היא מבקשת, אך הנר קבע והיא לבד. כשזרקה את התקוות התייאשה,
המלאכים שמעו את מה שביקשה, לרקוד עם השמלה הלבנה שמחכה לה, כל רק לה. איפה חתן? איפה כלה? חתונה! אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק את ואני. ירושלים על ראש שמחתי, איך אפשר לא לשמוח כשאת פה איתי, וכל הכוכבים עוד יסתדרו לפי המנגינה, שמיים פעילים לכבוד החתונה. חתונה בתונה, חתונה בתונה, חתונה בתונה, חתונה בתונה. Dear passengers, we just landed in Tbilisi. אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק את ואני. ירושלים על ראש שמחתי, איך אפשר לא לשמוח שאת פה איתי, וכל הכוכבים עוד יסתדרו לפי המנגינה. הלו, מתי מקבלים את החדרים? עזוב אותו, לא מדבר עברית. הוא לא ערבי, בוא, הוא לא ערבי. כל הכבוד. Rabi, כעת צ'מיצול נטלאי. איני ססיאמו ונועה. אירמה צ'מידה. נעים מאוד, ססיה מומנוע. נעים מאוד. או, זה זולידה סחורה אחת. כמה מפיקות שם? זה עליין גוחרי. פיריקית, מה לא בליבה? שידובשית. שידובשית. דידי, מה את לא בא? אני לא מבינה. איפה חתן שלי? הנה חתן שלך. Cirime sceni cirime Irine cemo irine Gulime gulime Vaime gulime Irine gamirime Ratsiz marshigi khile agara mamsilime Modi unaga gotso sceni cirime זליאן ססיאמו ונועה. דידי, מה את לא בא? שנה זיחה. אירמה, איליה, מזל טוב. אתם מאורסים. מזל טוב, מזל טוב. איך מפה עכשיו? לא מתראים עד חתונה. נכון. יש פה מפתחות של חדרים. אתם עולים למעלה, שמים מזוודה ויורדים. אתם נותנים יד, אני נותן דולרים. אירמה, את הולכת להביא סמלה של אמא מזולדה. קוקו, אני נותן לכם רכב מפואר, נוח. זה בכפר בגודאורי, נסיעה ארוכה. חלבי, אתה שומר עליהם? אני המעצב האישי שלה. גם אתה נוסע. תודה רבה. פרוספר, אתה נוסע לדירת נופש שלי, פוגש את איליה החתן, מלמד אותו מהבוקר עד הערב, עד המבחן. כל הכבוד. אנחנו מוכרחים לעזור לפרוספר, אחי רבי מאיר, אוהב גדול, ויש לנו גם את רבי קוקוש. בטח חייבים במיוחד עכשיו שהדולר עלה. אבא דאו. דידי, מה את לא בא? תרגיל כבר. לא יכול לשמור עליה. מה זה? למה אתם עומדים פה? למה לא לקחתם מונית? היי, נו, אמונה, תהי חיוך. יוצאים עכשיו לירח דבש, רק אני ואת, הזכרתי לנו רכב הכי משובח, פרימיום מושבי אור. תביא נשיקה. נשיקה קטנה. ציון, קח אותם לכתובת הזאת. הם הולכים ללמד חתן מבחן גיור. אין בעיה. תענו, בסדר. טוב, יאללה. עוד פעם מבט אחר. לא הבנתי, מה אני אעשה? אנשים רוצים להגיד להם לא. רבנים, אנשים קדושים. מרשילו, חנה, ספרני, דופלן, אישה בקרקשה כזאת עם השכן מבני ברק, זיו השניים שלהם. אז תישאר פה. הכל היי! אני רוצה שחקותי. הנה משפחה
המשפחה שלי, לכל אחד $500. ורק אל תשכחו לספר לרבי שדוד גוצ'ה פינק אתכם. תבלו, מה שצריך אני פה. יאללה, אני שם 12, 2. אני שם על התאריך לידה שלי. מה קורה, חביבי? וואי, כמה זייתונים. שים מספר 7, זה מספר של מזל, חביבי. שים 7, זה מזל, חביבי. או, צחקתי אותי את המשחק. יאללה, 2 ו-12, 2 ו-12. 2, תן לי 2, תן לי 2. 700. לא, אני אמרתי לך פוט 7, אתה לא מקשיב. הכל פה זה טקטיקה, זה רק טקטיקה, אתה צריך להתבונן במספרים. פוט 7 זה מזל. יאללה, שים, אל תפחד, שים. אני הולך איתו? שים אחד. נראה לי אחד. שים. הלאה. ביטחון, לא חושב פעם. לא, רגע, מה אתה עושה? הכל בסדר, שים, ביטחון עצמי. לא הכל, נו, מה אתה עושה? הכל טוב, שים. לא, מה, הכל בסדר, תראה. וואי, אם זה פוגע? גם כן אתה, יגברו לי השלטונים. מה אתה פראייר, מה אתה שם הכל? היית שומר קצת. כמה הספקנו? אני אומרת לכם, האמא של החתן הולכת להיות בהלם. משתגע. אפילו הכנתי להם את האוכל הזה שהם אוהבים, דקל חצ'פורה. דקל פורי. שלום לך, גברת. אילנה. אני נטלה, רשל. אני הכנתי, ליליאן. זה יסודק ככה. לא התכוונה. שהם יהיו פרוגמריאליה. לא עליכם רגע מוח. גם זה לפח, גם זה לפח. כמו שאמרתי, כל העניין הזה להכין אוכל לחתונה, מטומטם. צריך להזמין קטרינג משלנו, דמורצ'ה, זהו. מה הבעיה? מה תנשמי מה זה תנשמי? אני לא רוצה לנשום, בסדר? למה מי היא בכלל שתבוא ככה, תדבר על האוכל שלי? בטח חשבתי שהיא צוחקת, אני שורקת, אני לא מוכנה להישאר פה אם היא מזלזלת בי ככה. אמא, זאת האמא של החתן ובעלה אמר שהוא בונה לה בבית כנסת. תנשמי. בכלל הם צריכים לעלות לפה, יש לך מילה של לבן הערבי. לבן הערבי, די. בא לך, אתה נבחר לראות איך מדברים איתו. הוא בכלל מדבר גרודינית. הנה החתן כבר פה. שלום. כמה ג'ובות? שלום, מה נשמע? פרוספר. מרבי, חתן, יהדות, טיצ'ר, מי? עלב שאלה. ככה מדברים לונגלש? תראה איך עושים את זה. וילקלום. כמה ג'ובות. אוי, קום. Hier staat hij mee Engels you. אתה גם כן, שניכם לא עושים את זה נכון. אני רואה הרבה סרטים באנגלית, לא ככה מדברים. Listen, don't you be worried. Everything is gonna be all right. The cops is gonna be here in a minute. אמה קאפס פרשק. קאפס שוטרים, אתה דבר. מה קשור שוטרים? שוטרים, אני רואה סרטי פעולה, הם לא חסידים שם. אבל כולכם חלשים, תראו. I, Leon, from Deberak, this boyfriend me. באדר. באדר, yes. אני לדבר, יהודית, 7 שנים, אני גרתי בישראל. בואו בבקשה, בואו נשב. וואלה, הבנתם שהשנייה חינם? זה תעשו קצת מקום למקצוען. הלו, תביא לי 5 כוסות ערק של דבר. ערק של דבר, גרזום עושה חם פה, בגרום. 500. דה, כן, כזה. גוצ'ה אמר, אפשר כמה שרוצים לדרינקים. גוצ'ה? גוצ'ה, 5. גוצ'ה זה מרובע גולגול. Can you sign? I need your sign. בן אדם רוצה לשתות, מביאים לו פה פייפרים. אני אשמור את זה. Please 500. Wish you good luck. מה קרה? זה זייתון גדול. יאו, רדי, זה מהלך. 500. תודה. מה זה? מאיפה אתה הביא זה? בוא, חצי. בידיים, אני אתן לכם את סרטיים. אתה הולך שם לבד, אומר גוצ'ה 5, מקבל איזה זייתון 500 כספים. גוצ'ה 5. נו, גלגל? Hello. גוצ'ה? היי. דינגי. money. Sign, please. For here. זה? Yes.
אני עורב אותך. אז אני עורב אותך. הנה, אתה עורב אותו. אני עורב אותו. אני עורב אותו, אותו עורב אותו. פייב. גוצ'ה, פייב. גוצ'ה. פרנסה, דולתי. כל טוב. מה סיבה? לגבי הכשרות, התורה הקדושה מסבירה לנו בדיוק מה מותר לאכול ומה אסור. למשל דגים. כל דג שיש לו קסקסית ויש לו סנפירים מותר לאכילה. קסקסית, אתה יודע מה זה? קסקסים. איך אני אסביר לו? נו, תראה, ככה, זה. תזוז ממנו מטומטם. איזה מפגר זה הקסקסים של בוב מרלי, מה זה? מה זה? עוד אומרת התורה, לגבי הבהמה, מה מותר לאכול? כל בהמה שמפריסה פרסה ושוסעת שסע. פרה, כבשה, עז. אתה מכיר עז? מכיר? אולי בפנים, לא בשמות. עז, נו, שעושה נה. לא, פלוסטר מהנה, אני חולק עליך. כבשה עושה נו, ועז? עז לא עושה ככה. עז עושה כאילו האף שלה שתום, כאילו חטפה גריפה. יש גם את הפרה. הפרה אתה מכיר, שעושה... ובעלה השור, אתה מכיר את בעלה השור? גם הוא עושה... לא, בכל כוס השור לא עושה... אז מה עושה? נועץ מבט. כאילו לביורים של אקזוזים של למבורגיני יוצאים למאף, ואז המטדור יוצא להם החתיכה של עבדה אדומה, והוא מדליק אותו ועושה לו... עולה! והשור רץ ונכנס בתוך הזה, והוא מטעה אותו, הוא כאן נהנה. וכל הקהל, היי! אחר כך גם הוא לתקור לו חצים בגב שלו בעצבנות. בסדר, הבנתי. פרה, כבשה, שור, הבנתי. ויש גם את הבן שלהם, העגל. וואי. איזה טעים זה שווארמה, עגל. תגידו, אתם מוכנים להפסיק? לא נעים לי להגיד את זה, חבל שהבאתי אתכם, אתם רק מבלבלים אותו. הוא לא יזכור שום דבר לבחינה. רוספט, אתה יודע למה אתה אומר את הדבר הזה? כי אצלכם במרוקו לא היה לכם שווארמה עגל. אתה בכלל יודעת מה זה שווארמה עגל, האמת לא היה לנו שווארמה עגל. אבל איזה שווארמה כבש הייתה. הרבה עמרן. איזה שווארמה, איזה שיפוד, לא כמו בארץ, כזאת קטנה בגודל של תינוק. היית צריך לראות איזה שיפוד, היה לנו מהרצפה עד התקרה. בשביל לחתוך לך מנה שווארמה, הוא היה צריך לעלות על הסולם. היה לו דקל מקל, קניצי כזה שנפתח, עם סכין מלמעלה, כמו הזה של הצבעים. ככה, היה מוריד לך, ואיזה לפות, ענקיות. זה כמו סדין, היו צריכים שניים לקפל את הלפה, אחד מכל צד. ואם הוא מלפלף אותו, הוא היה צריך לשים אותה על הכתף כמו שטיח. ובשביל לשים תחינה בלפה הזאת, עם צינור עומד הקדמה שפריץ, ואם היה לחץ של אנשים, הוא היה לוחץ על הקצה של הצינור שישפריץ ככה מלא. זה היה שווארמה רצינית. טעימה, לא כמו מה שיש בארץ. נשמע טעים. ג'ובה, מוגדנדית. מדלובה. הרפריס. תודה רבה. בבקשה. אח שלי מרבי אמר, אתה שומר קאבה של דדה שלי מזולדה. כל החיים אני שומר אותה. שמלה מיוחדת, כבר לא מייצרים בת כזה. היא מחכה לך בחדר, את יכולה לבוא למדוד גייסינג'ו. יאללה. מודי, צ'או. צ'יימס, כן? למה אין לך את זה? אמא שלי עשתה לנו מוחרם. הלו, חבר של מי רבי? בוא תביא לנו עוד עוגיות. רבי,
יפה, אנחנו אורחים. שאני לא אצטרך לשים את הכבד שלך בחצ'פורי, למה זה עם גבינה? כל הכבוד, חלבי, צדיק. מה זה, גם כשהוא אוכל איברים פנימיים, הוא מפריד בין בשר לחלב. מה זה חצ'פורי? איזו יפה. למה עשית? מה אתה מדליק סיגריה בבית של בן אדם? תקבל אותה, תחבר. בואנה חלבי, אל תגיד לי מה לעשות. אני גדלתי בפנימייה! יום אחד מישהו בא אליי לכלא, לקחתי את הסיגריה, חוררתי אותו ככה. בלי להסתכל. וגם היה ריח כזה. התמלה! אתה צורף לה את התמלה מטומטם! תראה מה אתה עושים לה! תראה מה התמלה על התמלה שלי! זה התמלה שלי! איך שעשית את זה? נתנו אין הקהל! ירמה! אני אשרף אותך! אני מחכות! אני אשמור זה דבר למחר. מה איתכם? נגמר לכם הכסף? זהו, אין יותר זייתונים. אם לא נותן יותר כסף, אנחנו מבקש יותר שוטים. עכשיו אנחנו הולך לישון, מחר נקום, נלך קזינו, קזינו. גידי, אנחנו הולכים הביתה. יאללה, מספיק, בואו נהיה ראשונים. מה קרה? למה מתעצבן? חבר'ה, תראו את מי הבאתי. מסמר הערב. Thank you, but now we go, okay? We don't, we go, okay? Go out. You need just pay your bill. רגע, what bill? Prima me govorimo ko će saheliti tamašes, da kazino su ali. מה אומר, ממוקה, מה אומר? הוא אומר זה בגלל לקחתם בגלל שהרבה כסף, זה, הלוויות, עכשיו אתם לא יכולים לצאת. בסדר, תגיד אותו. אנחנו מחזירים כל הלוויות מה אנחנו לקחנו. לא יודע, הוא הורים אותי, אני הורים אותו. אתם לקחתם הלוואה מהקזינו בשביל להמר? בסדר. אתם מטומטמים? עליי, לא מציג on me. הוא משלם. How much is the bill? How much? I give it. $1,000? $35,000. 10 מיליון דולר! אני מדבר אותו אנגלית. לך תדבר איתו שפה שלו, גירודינית. אוי, עכשיו הורג אותך תרחם עליו! Gatovizzu, Stokali Gocha, Populi Moita. Tell Gocha to pay the bill, because if not, Barkley will be very angry. אין עוד חשב! תראה לי מותירה, אתה חייב הוא עושה איתכם, יש פה דלק, שלא תתעפו. חבל שאתם נוסעים בלילה. טוב, נראה אנחנו מפחדים ממשהו! הוא עבריין, הוא ישב בכלא. תודה רבה לך. מצטער על השמלה. זה בסדר, כולנו מצטערים גם על הטמטום האנושי הזה. מה הבעיה שלך, מורדי? ככה עשיתי את זה בכוונה? סך הכל הגמתי, שרפתי את ההוא בכלא ככה. מה אתה עושה? מה יש לך? תחבר אותו! ბადრი, რა ხდება? რატო გჭირია დაცვა? შენ ჯგუფი მოიყვანე, ჩემი სტუმრები არიან. შენი სახელით ითამაშეს და 35,000 წააგეს. გესმის მე ძალიან დიდი საქმე მაქვს ბადრისთან, მევაბისთან. უნდა გადმამერო $2 მილიონი. საშემოსავლო გადასახდებმა მევაბის ანგარიში დააკატაჯა. კარგი. ყავს შუადღის 12-მდე. გაძებს თმას. לא יודע מה יש לאוטו הזה. וואי. אמא שלי, אתה רוצה מלכת. וואי, קענו בלי דלק בקור הזה. וואי. אל תדאג אבא.
אני מטפל בזה. יאללה, יאללה. לאט לאט, לאט לאט. רדי! רדי! רדי, אתה בסדר? רדי! רדי! מה עשית? מה קרה? אתה בסדר? השתמשתי בג'ריקן של הדלק. עשיתי מדורה שלא יהיה לנו קר. למה מפריעים לי? תעשו הנבח! חלבי! בוא תראה איזה יופי עשיתי לנו, בוא! בוא חלבי, בוא! אמא שלי. מה עשית? הוא עשה מדורה מהג'ריקן של סבא. מה, אתה לקחת את הג'ריקן של הדלק ובמקום למלא את האוטו אתה עשית ממנו מדורה? כן! גם אני הופתעתי, גאון! מה שהוא למד בבית סוהר? בשום בית ספר בארץ הוא לא היה לומד. מה אתה מטומטם? וואי, אין סוף. אנחנו צריכים להגיע קורצילי. חתונה, צריכים להגיע הביתה, סחשתי. חלבי, אהבת? בטח. כן? בטח, זאת גם הזדמנות אם כבר יש מדורה. אתה יכול קצת כבד על האש. איך אני אוהב כבד על האש, אבל מאיפה נעשה כבד? איפה נביא עכשיו? דווקא יש פה אחד. איפה? אחד גדול. איפה? אני רעב מת. שקט, שמעתם את זה? שקט. מה זה? מה זה? וואי, וואי, וואי. יש פה תנינים! כל הכבוד לטובה. היום אנחנו נהיה בירח דבש, היום. היום הולך להיות יום כיף היום, היום יהיה כיף. עשינו בשכל. יוצאים 6 בבוקר עד שהם יתעוררו, אנחנו כבר עם המלפפונים על העיניים. מעולה, איזה רעיון. איזה רעיון, איזה רעיון. מעולה. מעולה. רציתי לברוח אל האופק. נסיעה טובה, לא לשכוח תפילת הדרך, ציון. כן, כן, כן. שלום, שלום. מה זה, מה הם עושים פה? יאללה, צום צערים, לא יכולים להסיע אתכם היום. ציון, תגיד להם. אנחנו מצטערים, אנחנו עם המלפפונים על העיניים. אנחנו הולכים, ממש לא. האמת שהוא צודק, אין לו מה לבוא איתנו היום, אנחנו גם ככה לומדים על טהרת המשפחה. על מה? טהרת... בזה אני מצוין בזה, מה זה, אני מצוין, שלא את אמונה, איך אני בזה... ציון, תעשה לי טובה, תיסע כבר לא יושב לי פה על הסלפוק הזה, אתה לא רואה, תכף תתפוצץ לי. בסדר, תירגע, כמה דקות אנחנו שם, תירגע. איש אשראי, איש אשר לא הלך בעצת רשעים. בלי עתיני. לא, זה נעים. די. דגדג. חלבי? זה היית אתה? אני רואה איך אתה מסתכל עליי. אתה לקלקת אותי, נכון? היה לך מגע רך ונעים, אמא, אני מופתע, אני מודה. מי ליקק אותך, יא מניה? האם לא ליקקתי אף אחד? תסתכל משמאלך. הקפצת לי את הלב על הבוקר. רק סיגריה להירגע. מה קרה לך סיגריה על הבוקר? עוד לא צחצחת שיניים. אין לי מברשת. לא, השירות איתכם שניכם מנוונת לי את המוח. איתך הגבלה, כמו בג'קוזי, לא יותר מרבע שעה. אנחנו חייבים מחפשים דלק. מחפשים או מחמרה. מה? עזרא! נו, קדימה, אנחנו מפספסים חתונה שלי. נסיך החלומות שלי מחכה לי, שיח ברולית שלי. רגע. שם אותי! רגע, לא ניקח אותך, יש לך תעדים של מיניוון, רגע. Потом благодарю. Вторым десятым. Вот сейчас поле Альмаудания. טוב, איליה, בוא נתחיל חימום. מה הן החיות הקשורות למאכל? פרוספר לא זוכר שמות, אבל אני יודע מה לגרה, מה פריש פרסה, וכל דג יש לו קסקסים וסנפירים, זה כשר. להעליק באמת, איליה, כל הכבוד, אתה לומד מצוין. יוצאים, אני לא ככה, איפה הוא הגיע? מאיפה הוא הגיע? אנחנו נצא, נו, וחוגים. זה קצרת פתילה, יאללה, בסדר, הכל טוב, הנה, בגלל שנצא יצאנו, הנה, יוצאים. איפה מפונים על העיניים, איפה? שלום. תרמנו בבית.
איך לשן? מודיקר צ'מתן נדד. מה משן סואליה? מה זה, מה הוא רוצה? הוא אומר, אני הולך איתו, עובד אצלו, עד שאבא שלי לא משלם חוב. רגע, אדוני, אתה לא יכול לקחת אותו. הוא החתן. אם הוא לא יגיע לחתונה, אשתו תתאבד. הוא בא לפה כדי ללמוד להיות יהודי, לעבור גיור. יהודי, נו. אם צריך להתחתן מחר, לשבור את הכוס. Bravo, Ratko. Ezgar Mokčelito. Tagabantu. Mogačelito. Da, אקסריסאוט. בדיוק. איך לטקוה? מודיקר צ'מתן נדד. די מושבת. צאנה מאמה שני הרגה די כתסואלס. עכשיו הוא אומר פלוסמן, לוקחים כולנו לעבוד אצלו בכפר, עד שאבא שלי לא משלם חוב שלו. אתה תדע לך, אתה והחברים שלך ביחד, אתם הולכים לאכול אותה בענק אבל. עוד מעט דבר משטרה, ייקחו אתכם לתחנה, יעשו לכם תמונה של קלסטרון כזה מיוחד, ואז היא מדביקה את זה ליד המזבעות, והשחקן הראשי שהוא יוצא מהמזבעה או מהפאב, הוא נותן כאן בעיטה כזאת לדלתות, ושם איתה... הוא יוצא החוצה, הוא מסתכל ימינה והוא רואה את השלט הזה. Wanted by $5,000. ואז הוא מוציא את הסיגר שלו הקטן הזה מהכיס, שם אותו בפה ועושה לו... תראו איזה סמלכה כזאתי. ואז יוצא פתאום מנגינה ברקע. וואו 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 וואו. מה אתה רוצה? זה כמו בסרטים. אני לא מכיר את זה, מה יש תוריש? בוא תשתק. יש טוב? איזה שלב יפה, ביז'ו. אני לא קשור לי. זה שמראים. במאיר, יתבל פה. חגירים עליי. וורק. בסדר. וורק. אוקיי, בסדר. וורק. זה לא בגרות, לא יודע, שתי מילים באנגלית. וורק. יאללה. וורק. מרסל, בוא. הוא איש מבוגר. וורק. עבדים. זה מה שאנחנו, עבדים. זה הכל אתה אשם. אתה אשם. המשימה שלך הייתה לי להעמיד את החתן, מה גררת אותנו לזה? תראה אותנו עכשיו, תקועים ביור, עם תרנגולות וריח של קקה של פרות. אתה שומע את אחיך? פרוספר באמת לא בשביל להאשים או משהו, אבל אני רוצה להגיד לך שכל פעם שאנחנו הולכים איתך אנחנו מסתבכים. נכון. אני לא מאשים, אני רק אומר. מה זה אתה רק אומר? זה אתם שניכם. הלכתם למרבי והתחננתם אליו לבוא איתי, בגלל ששמעת כיסף. זה עבודה שזיפית. חבר'ה, זה לא כזה מסובך. פשוט צריך להוציא את הביצים. יאללה, אני אוציא תרנגולת אחת. רגע, מה זה? למה אתה מוציא את התרנגולת מהכלוב? מה זה למה? אתה לא יכול לקחת את הביצים מול העיניים שלה. זה הילדים שלה. מי עושה דבר כזה? מה, אין לך לב? אתה רשם חולשה? אני מוציא את התרנגולת, אני יוצא לה את העיניים, אתם בינתיים תיקחו לה את הביצים. תיזהר, היא תברח לך. פתאום תברח לי, אבא, איזה תברח לי? תראה זה, כפרות אני הייתי עושה בישיבה, בבני ברק, הייתי עושה ככה ביד אחת. מה עשית? תפוש אותה. איפה היא? מהגרבושה. וואי. את רואה? מה בעיה? קלי קלות. כוחה אשתי. אבא, לא נושב. אין לי פחמן. אמרתי לך להפסיק לעשן, נכון? זה לא בריא לבריאות. למה? אתה צודק. זהו, אני זורק את הסיגריות. יופי. הרגשה, דמודי, לא מפסיק. רק זילה. וואו, קשות לי הרגליים. אני לא יכול יותר, שכל אחד ימשיך לדרכו, תעזבו אותי. די, מורדי, אתה מתפזר כמו קונפטי. אל תתבלבל. זה לא עניין של כסף, זה עניין של כבוד. אנחנו הבטחנו למרבי שאנחנו שומרים על אחותו ואנחנו צריכים לקיים. אנחנו צריכים להקים פה מחנה, לנסות מחר לתפוס טרמפ. אולי מישהו יסכים לעשות לנו מערוף. תעשי עם זה.
שתוכלי לישון לפני החתונה. מה טוב? עכשיו אנחנו צריכים למצוא משהו לאכול, למה הטחול של פלאבה מתחיל לקרוץ לי. גם קר. אולי אנחנו עושים את אולה כמו אתמול. רעיון טוב. נמצא קצת ענפים. פלאבה, תביא את המצית. איזה מצית? מזמן הפסקתי לעשן. ואתה התחרפנת. האמת, ואז אני נושם הרבה יותר טוב. אז קצת פחות. מה זה הרעש הזה? אימא'לה. מפגר. אימא. תיזהר. יש למישהו נייר? אבא. אנחנו עוד פה, אני הייתי בטוח שכל זה חלום בכלל. וואי, יהודה, חייבת להפסיק להשתולל בלילה. כל הלילה דפקתי מרפקים מתוך שינה. דווקא הייתי ערה. איליה, עוד כמה שעות המבחן שלך, חייבים לצאת מפה, חייבים. בוקר טוב לך, אילנה יקירתי, מה שלומך? ישן טוב בבנתי. ישנה בעמידה אולה. למה, מה? ב8 בבוקר. את ראית את אבא שלך? דיברת איתו? לא. יופי. אז אני אומרת לך שאני בכלל לא יודעת אם הוא חזר בלילה. אולי הוא יצא מוקדם, תקשרי אליו, מירב השאיר טלפון. תביא. הנה, חכי, אני אביא לך את הטלפון. אז תביא לי. תביא. צריך להיות בלחץ. נו, נו. הווילי, הוא לא עונה. בסדר, יענה אחר כך. בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה פה? מה יש לאכול? אין שום דבר, אנחנו בצום. אביני, אני ממש דואגת לאבא שלך, הוא לא חזר. אני מצלצלת את הטלפון של מירב והשאיר, אין תשובה, אף אחד לא עונה. בסדר, נו מה יכול להיות? הם בטח באיזה מרתון של לימודים. מלמדים כל היום. מרתון של לימודים, אני מה אכפת לי מרתון ללימודים. ואתם תלכו ביחד, ואתם תביאו להם את המשלוח של האוכל הזה, ואתם תעדכנו אותי שהכל בסדר. זה מה צריך את כל זה עכשיו, אמא? כולה באנו לאכול ארוחת בוקר. יאללה, תעשו משהו עם עצמכם. תלכו. נו, יאללה, למה אתם לא מתחילים? נראה לי פרוספר חי. תתחיל אתה. תראי לנו איך עושים. תתחיל אתה, למה? מה זה בעיה לחלוף פרה? מה, אני לא חלבתי פרות במרוקו? תראי, יש לה דקלה עטינים שם, בצד האחורי שלה זה עטינים. כן. לוקח את הדלי הזה. כן. נו. כן. לא. פרוספר, אתה ניגש לא נכון. אני ראיתי הרבה סרטים בנשיונל גיאוגרפיק. הם עושים את זה בצורה אחרת. תופסים את הקונטרה של זאתי יחד עם זאתי מושכים, ואז... נו, אז תעשי מה עכשיו אתה מבין. יאללה, הייתי בגב, הייתי בגב. יאללה, ציון, אתה חיצעיל. אני לא יודע שום דבר בהלכות חליבה. את זה הלכות, באמת, נו. וואלה, מקומך תראו אותה. כל הכבוד, אמונה. אמונה, היא נדות הכי דת. את חולמת אותה, כמו שאת חולמת איתקים. עכשיו באמת אתה חמין על הפלטה. מה אתה עושה? עכשיו הוא יבוא להתעצבן עלינו. הרגת שרדה, לא מפסיקים. צם אותי. הולכים עוד קצת, מוצאים מישהו לוקח אותנו. אני חושב שאני הולך משם, לפי הריח של הקציצות. איזה קציצות, יא מניאק? מאיפה יהיו קציצות באמצע שום מקום? אני צומח עליהם. כל החלב ידבר עליהם בפה, הוא איש מבוגר. הוא לא יכול להיות אבא שלי. הנה, יש שם מעלה, אולי יש שם סצ'מלי. אוכל, בואו נלך. תגיד לי רגע, קוקו, הקציצות האלה שאתה מריח, זה קציצות בשר או שזה צמחוני? כי אני לא נוגע בדברים. לצוף את העץ הזה. אבל נראה לי יש לי שפשפת. אז תשפשף, אבל תשפשף. אמרתי לכם, יש פה בערה. מה זה, מה אתה עושה? לאן את הולכת? זה מערה של דובים, אנחנו לא בארץ. הוא יאכל אותה, מטומטמת הזאתי. או, איפה נכנסה? יואו, זה משמו.
הרמן? יש פה אותו! אלוהים ישמור, יש פה אותו! מה יעזוב אכל אותה? לא ילעץ אותה, אלוהים ישמור, יגמור אותה! ילעץ אותה כמו מצי, כמו בזוקה, יגמור אותה. לא, הלכה הרמן. זה דובי אמיתי! הרמן, תצאי משם! תצאי! התנהג יפה! תשומת! יואל שלי נקרע, הרמן! תחזרי להתגעגע, תחזרי למשקרותה. איפה האוכל שלי? איפה הקצת שמני? הייתה כל כך עדינה, כל כך יפה, דבדה. כפה, לירה. שקט, שקט, לא מדבר, לא מדבר, לא מדבר! התנהג יפה! לא עשינו כלום, לא עשינו כלום, בסדר, לא עשינו כלום. מודי עגל, בוא לפה, איפה הוא? איפה הוא? הוא לקח כל הסשוולי שלי. מה זה בכלל טוב? יש לו מזל שהוא ברח, הייתי נותן לו אחד. אנחנו נמות פה. היה מספיק. היה מספיק מה. אתה בכלל לא מפסיק להלחיץ אותי כבר, כי אני חייב לקחת את הכדורים של הקולסטרול מצד לפחות של הרגליים והתאגה מתקליות, וגם כן עוד לא התאוששתי בכלל מהכדור שינה. יש לי רעיון. מה? יש לי רעיון, כדורים של השינה. אפשר לפורר אותם בתוך התרמוס שלו, ואז הוא ישתה את זה וירדם ישר. זה רעיון שרק תלמיד ישיבה מבני ברק יכול לחשוב עליו. איך נצליח לשים לו בתרמוס בלי שישים לב? ציון, אתה תלך לשם, תגידו שאתה צריך להשאיר אותי, בסדר? בסדר. בינתיים אני ואתה נעסיק אותו. נעסיק כאילו אנחנו רבים מכות. הוא יבוא... אני אראה לך, מור עליך, תגיד לי, יותר טוב מספרה. קורקוט, אל תבלבל. טוילט. יש לו אוקטנים. אין לו באמת, לא בשטחו. תראי, זה כל הכדור שלך. יש קיצוצי, שבכלל לא אמינו, צוחק עליך. אני אראה לך מה זה, תגיד לי. ברגע שמותר מדי את התרופה. אתה לא יודע, אחד, בגלל שאתה חושב שלך, אתה חושב ככה. צריך לעשות ככה, אין לו. עכשיו? תראי לי ביתו ככה. תבקר. שתית עוד וחצי תרמוס, הוא יענה לנו, לשים לב. אתה מגדיר. אוי, איזה מטומטם. איזה שלב יפה. זה מצוין יופי. ג'יסוס קריסט. וורק. בסדר. אבא? אבא? הנה טלית. טלית שלו. מה הולך פה? שלום. מה זה הבלגן הזה? רגע. טוב, תענה, אבל אל תדבר, תנסה להבין מי זה. פרוספר. הלו, פרוספר? אמא, זה שלום. פניני. מה, מצאתם את אבא? הוא איתכם. עם אבא איתנו? כן, הכל בסדר. יופי, פניני, יופי, פרליק, תביא לי את אבא. לתת לך אותו? הוא לא יכול לדבר עכשיו, הם בדיוק התחילו ללמוד קטע חדש. לא, מעניין אותי לשום נושא ושום חדש, תביא לי את אבא עכשיו. תגש, אני רוצה אותו עכשיו. תגיד שהוא באמצע שיעור, אני לא מקשיבה, אני ניסיתי. קח, תגיד לה משהו. תדבר. אמא, הם באמצע... תשמעי לי, אנחנו לומדים כשרות. כשרות. טוב, אתה לא עובד, אני אומר לו את האמת. מה פתאום, מה יש לך? תקבל את כיף לך תדע איפה הם, חכה שנייה. אמא, אנחנו הגענו לפה, כן, אבל... יש את... רגע, הנה אבא בא. קחי אותו. שים רמקול. פרוספר? תכינו את הטיטולים. מה זה קשור טיטולים עכשיו? פרוספר, אני ממש דואגת לך, מתי אתה חוזר? הערב. כן, אבל מתי בערב? יש היום חתונה. הערב, אחרי החדשות. מה זה קשור חדשות עכשיו? אתה מדבר ממש מוזר, אתה מתחיל להדאיג אותי, מה אתה רוצה לשגע אותי אולי? זה הולך להיות מצחיק. זה מצחיק אותך, יופי פרליק. טוב, יש לך מזל שהיום יש חתונה. יאללה, תסיימו את הכל ותחזרו. וגם תגיד להם לאכול את כל מה שבישלתי. הולכת לכאוב לכם הבטן. מה אתה אמרת על האוכל שלי? הם פה באמצע שיעור, נו, הוא אמר שכואבת לו הבטן, הוא רץ לשירותים. טוב, אנחנו נדבר איתך כשהוא מסיים. ביי. לא, אבל לפרשת. כמה זמן לוקח לה להביא בשר? מה זה? מה זה, של מי זה? בוא. מה? אני הולך להתקן את מרבי. חסי, התקרבתי.
יאללה. ישן? כל הכבוד, ציון, זה הצליח. הם מחכים, בוא נרוץ. לא לרוץ, אם נרוץ יראה אותנו מישהו מרחוק רצים יחשוב גנבנו משהו. שלא נהיה חשודים, בוא פשוט נעשה הליכה מהירה, נלך מהר. حلو الأولمبيادا. ציון, תגביר קצב, אני לא רואה אותך. ציון! ציון! מה? איפה ציון? הוא נעלם! זה בטח בגלל התה הזה! תירגעו כולם. אולי יש לי משהו שיכול לעזור לנו. מה? רגע. תירגע, נמצא אותו. לפי המצפן, זה כיוון צפון. בסדר, אבל מה זה אומר? זה אומר שדרום זה שם. בסדר, אבל מאיפה באנו? אבל איפה ציון? זה כבר אני לא יודע. ריבונו של עולם, מה זה עוזר לנו? בוא נלך לחפש אותו. כן, כל מה שבאנו פעם דקל בייבורש, פשוט שלי. בשום פנים ואופן. מרסל, הילד הלך לאיבוד. מה אישי אבידה? הלך לאיבוד. הצ'פון לשם אנחנו הולכים, ואם אתם לא באים, אני הולך. אתה יודע, מה תלך? אתם לא הולך. סליחה, אתם לא רוצים לבוא, אני הולך. נטלה, תעשה לי טובה, לפני שאת... יש חוב בקזינו, חברים שלכם הימרו על כסף של בעלי והפסידו את כל הכסף. קזינו לקחו את הבן של איליה בן ערובה. איי, בדלה, איך הם עשו דבר כזה? באמת לא יפה. הכל בעזרת השם יהיה בסדר, אפשר לפתור. Šaviseli sad jak Natela, dakle ne boli go stiknili Natela, stiknili na איזה מגזימנית. אבל נטלה, לא צריך ככה לגזר את החיים שלך. רק כשנרגעים אפשר לחשוב בהיגיון, אז תנשמי רגע עמוק, לא להגזים, מה זה? היגיון, לקחו את גם בעל שלך עם כל החבורה שלו. מה? כן, פרוספר שלך, לקחו. אני בעל שלי? פרוספר שלך? אני פרוספר שלך? אמא, מת אבא, זהו יתומים, ילדים יתומים בלי אבא. מה קרה? איפה אבא? לקחו את אבא שלך, איפה אבא? אבל איך זה ייתכן, אתם השמעתם לי אותו? איפה אבא? פשוט... תעזוב אותי מהדבר הזה, באמת, איפה... פרוספר. הערב, אחרי החדשות. מה זה? אמא, תקשיבי רגע, תהיי רגועה, תהיי רגועה. אמא, תסתכלי עליי, תקשיבי לי רגע, תהיי רגועה. מרבי אמר שהוא מטפל בזה, בסדר? הוא הולך לשחרר אותם, אנחנו צריכים לפגוש לו באולם. לא, אז תיקחו אותי איתכם. מה פתאום, אמא, זה מסוכן? מה זה נראה לך, משחק? מה תעשו? תרביצו להם עם פומפייה? אם כבר אנחנו צריכים אנשים שעשו מטווח, לא מטבח. אמא, תסלחי עליי, אנחנו הולכים להביא את אבא, בסדר? לא משנה מה, אנחנו מביאים אותו, רק תהיו זמינות, אנחנו נעדכן אתכם בטלפון. יאללה. טוב. הכל בסדר, אמא. זה בנין. אילנה, תרגיעי אותה, תשמרי עליה. בסדר, הכל טוב. אנחנו צריכים ללכת אחריהם, אנחנו... לא, מה פתאום, הוא אמר לא ללכת, לא הולכים. ומה גרושה, אנחנו נשארות פה. מה יש לך? לקחו בן שלך, לקחו את באה שלי, הולכות אחרי. אנחנו לא הולכות, יכול להיות מסוכן. אולי יש להם נשקים? הנה, זה השומר שלהם. Siete רוצחים גורים? הייג'ו, פקה. Tremosu! לא גורח על שם עצמו. מאיר, עוד קצת, באמת. נראה לי, זה לא דומה בכלל למקום שבאנו ממנו. لا تسيونا وإلي لا تسيونا מה נעשה עכשיו? אתה יודע, אני יודע מה נעשה. מה?
אתם מכירים את הקטע הזה בסרטים שרודפים אחרי הגיבור? הוא מסתכל ימינה ורואה שרודפים אחריו, מגיעים אליו תקנו, כמו המצרים במצרים. ואז הוא מגיע לגשר, הוא מסתכל, הוא רואה איזה משאית כזאת פתוחה מאחורה, או כרכרה כזאת שישנה כזה חציר מאחורה, הוא אומר, וואו, I've got no choice. ז'עמת יעני, אין לי שום ברירה. רק. באמת, הרבה מאיר, זה מאיר, בלה תעלי. מספיק עם השטויות שלך. אבל הוא קפץ. فعلا بمير وفعلا كتبوا بمير حلو ما خيس يا ويلي على ربي مير يا ويلي ايزي ميكم تا صداري شوتك إلى بركة شو عمرك ما مشي هاي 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 الهلال كيفيتسبي عرفتي صداريا كيفيتسبي يكسب زول خلاص تايقوانا شيء اللي ما تحوش بين واش تخاوض انا بيعرف شو ממוקה, ויטלי, אתם באים איתי לחווה של בעל הקזינו. שלום, מני, גידי, אתם הולכים לשוק בעיר העתיקה. אולי מישהו שמע או ראה משהו. נהדר, שמעתי שיש שם עתיקות נפלאות. והכי חשוב, אני לא מצליח להתקשר עם אירמה. בטריה שלהם מתה. קוצ'ה, אתה נשאר פה. אם היא מגיעה לפה, אתה לא מספר לה על שום דבר. קדימה, ותשחרר אותו, הוא לא יודע כלום. מה את עושה פה? מה אתם חושבים? אתם תלכו לחלץ אותם ואנחנו מה נעשה? נחתוך סלטים? אנחנו באות איתכם. אתם לא באות לשום מקום. שתוק! תכניס את הלשון שלך אתה! אני בעל שלי שמה! אני הבן שלה שמה! נכון! לא, אנחנו באות שאתם הולכים. ליליאנה, אני מצטער, זה לא תפקיד של נשים, אני לא מערב נשים בדברים כאלה. יד אמירנדי, אתה שושמיניסט. מה תעשו להם, אה? תדגמו אותם במחבת? או שאת תרדתי אותם עם המערוך? והיא, מה היא תעשה עם הדבר הזה? מה את עושה? אתה רואה זה עובד? בבקשה מאוד. מספיק. אם אתם רוצות שאנחנו נחזיר אותם, אתם תישארו פה. קדימה. ילדים, טוב, בסדר, תקשיבו מה אתם עושים. אנחנו עוקבים אחריהם, בסדר? כן. בשל, אולי לא כדאי שאת תבואי. גם ככה קשה לך ללכת. מה את אומרת? מה את רוצה להגיד, שאני זקנה? לא. אני הולכת יותר מהר ממך. רשל, הריצה שלך זה ההליכה שלי. ממש. אם כבר, הריצה שלי זה ההליכה שלך. אני כל הזמן הולכת עם קוקו בבית, הוא אף פעם לא עומד בקצב שלי. בסדר, בסדר, את רוצה לבוא, תבוא, יא, חבל על הזמן. בוא, יא. Sorry, do you know him? Prosper? No? Thank you. Benny. בוא כבר. Sorry, my friend. You know him? Cascade, beard. You know him? You see him? Prosper. No? Benny, hey. Do you see him? No. Do you know him? Prosper? Hey. No? No, Cascade, beard. No? עזוב את זה כבר, נו. בני. מה? מצאת? Sorry? Please, Prosper. אתה מוכן להפסיק להפריע, לעזור לנו לחפש? Sorry. Do you know him? This guy. Yes. Okay. Esa. פרייבלני. No. מה אתה רוצה שנעשה עכשיו? אף אחד פה לא יודע איפה הם. אני אמרתי לכם שכל החיפוש הזה הוא שטותי לחלוטין. איך אנחנו אומרים לעזאזל למצוא אותם? שתוק כבר, שתוק! אם זה היה אבא שלך לא היית הופך את העולם בשביל למצוא אותו? ממש, אני אפילו לא יודע אם הוא היה הופך את הבית. אתה לא מבין שכל זה תירוץ כדי שיחזור למלון וישחק בתמגוצ'י שלו? התמגוצ'י הזה. שכחתי להכין אותו. מה? לא. הוא מת. תודה לאל. אני לא מאמין. זה הכל בגללכם, אני! איך הוא ישרוד? הוא לא אכל כמה שעות. במקום לחפש שנדלי למטולטן כמה שניות לפני זה והייתי יכול להציל אותו. הוא מת! וויליאן! מתה ליליאן! שטחלה! זהו, אין יותר ליליאן! מה אתם עושות, אמא? אני אשמה בהכל, אני אשמה. אני הייתי צריכה לשמור עליו ולא שמרתי. איפה הוא? תראו לי אותו, אני רוצה לראות אותו. הוא מני, תראה לי אותו! הנה. מה? התמגוצ'י מת, לא אבא. נו באמת, גידי, אתה נורמלי? עשית לנו התקף לב בגלל התמגוצ'י המטומטם הזה. תקראי לו מטומטם, את מבזה את פני המת!
אמא, תעשו לי טובה, שום... רגע, טלפון. מה זה תענה? לא יודע, מצאנו את זה בדירה שלקחו ממנה את אבא. צריך מישהו שמדבר גרוזינית. תקחי את הטלפון, תגידי להם שיבואו לקחת אותו מהשוק, ואנחנו נעקוב אחריהם ונמצא את אבא. תביא לי את זה, את יודעת, גרוזינית, תדברי, את גם כן מגזימנית. მე მომეთხენი ტელეფონი. მე მოიცადე ლილია, მოიცადე. ბაზარში ვარ ძველი ქალაქის ბაზარში. კი გენაცვალე, აი მოდით და აქ ვარ. მანანას დახთანა ვარ. კარგად გენაცვალე, კარგად ბრძანდებოდით. მამა, ემბაივლა კახათეტა ტელეფონი. יופי. אמא, אנחנו נביא אותו, רק אל תעקבו אחרינו. בואי נלך הביתה, בואי. בואי, ליליה, צם. בואי, ליליה, צם. בואי. אנחנו צריכים להתחבא פה איפשהו. זה הזמן. בואי. וואו, איזה פה. בוא נשרוק את החווה, בוא. ידי מרבי. זה בן של קוסקוס. אולי מתה. רגע. מתה. ציון, קום. ציון. קוסקוס מתה. קום. ציון, מה קרה לכם? ראינו שאתה ברחת. ואדם שאמר בדרך לחתונה, יש חתונה. חברים, זה לא קשר, אני חייב מקווה. מתה. טוב, אם הם ברחו להם, כבר מחכים לנו באולם. קדימה. יאללה, מרים אותו. חיים זה דבר. מציל חיים. שימי טעם חורק! איזה דירובה. מחזיק. תירגעי. אפטר הו. אילנה, נו כמה זמן? אני לא מחכה לכם. סע, גו. שקט קצת. שקט. מה זה? אמרתי אותם שם. הנה, נותן לו את הטלפון. יאללה. בואו, נו. אבא בדיוק. מה אתם עושים פה? באנו לחפש אתכם. עשו לנו, לקחו אותנו לעבוד עם פרות, עם תרנגולים, ואז שמנו לשומר כדור שינה. הוא נרדם, ברחנו. איבדנו בדרך את ציון בו. מרסל לא רצה לבוא לחפש אותו, ואז במהיר קפץ מהגשר, על הדקות כרכר. גשר איזה 20 מטר גובה. נראה לי שאתה עושה. שמנו לשומר כדור שינה, מה, אני ממציא לך את זה? אתה נראה לי... איזה כדור שינה? מה זה כדור שינה? לשומר. הנה, הוא בוא. רגע. הוא קם. בהקדם! זה השומר. רגע, אבא. זה עמרן עוד הפעם? זה המזרום הזה. מה, אני משקר לכם? أرض شمعون بريح أرض يا عمران بنتي وأنا هاويلي على ليليا ليليا أنت لاقي يعني ركوعة تبغى حكي لخوش كده ما عم بتحسك معه ما تبروسبرا نيبو זהו, אין לנו אוכל, אין לנו מים, נגמר. סך הכל היו חיים נחמדים. לפעמים קצת מגעילים. שלא לדבר על לסיים את החיים
הייתה החבורה הכי לא פוטוגנית ביקום. באמת, הסופה של שאריות אדם. להתראות, עולם יקר. אני נפרד ממך בצער. התותה לא. לא, אני לא מוותרת. מן דקות שלי. אני לא הולכת למות בלי מתחתנת. מה? אני לא סורי. גם אני. וגם אני, באמא שלי. אוי, מה קרה? לא, משמור, מה פתאום, לא. ירמה, שלא תחשבי על זה. את יודעת שאני בנים, נכון? גם אני. מה אתה רוצה? טבעת לא יורדת מהאצבע. מה אתה עושה? עכשיו אתה מברך. ברכות חתונה, מה צריך? היא מתחתן איתי. יש אותנו עדים. מה, אתם מתחתנים? שיהיה בשעה טובה. סתום את הפים, מטומטם, תום. כל הסיסוץ חלק שלי, כל החיים שלי. היה לי סוף זמן אחד, מתחתנת. כל החיים שלי עשיתי מעשים טובים. הייתי קייקלי, אישה טובה. רק טוב. למה? זה במגיע לי. למות בלי חתונה. מה אכפת לך? בשביל רגע אחד של אושר, בשבילי. מונטי, מה אכפת לך? בשביל רגע אחד של אושר, בשבילי. טוב, בסדר, זה... צודקת, ירמה. חוץ מזה אנחנו הולכים למות, מה זה משנה? בוא נדאמץ חוץ. יאללה, מתחיל מברך. אני לא מאמין שאני עושה את זה. הרי את מקודשת בטבעת זו. מה זה? תקחי את זה רגע. לאמא שלי. מה אתם עושים פה? אבא, וואו! יואו, כפרה עליך, הצלת אותי. הצלת את החיים שלי, הצלת את החיים שלי, כפרה, וואו. אמא שלי, you don't need to thank me. מה זה הכיכר הישנה הזאת שיוצאה מהתנ"ך? תראה את הבד הזה. כי זה בד מלפני 3,000 שנה. יאללה, תלע. השמלה. מה השמלה? יואו, השמלה, ירמה! ביפטיבל קולצרי! יאללה, נוסעים חתונה! אמא שלי. אמא שלי. כמה כוחות טוב זה? אתה מעגול, תגיד לי, זה 4/4.
יודע. זיצה, סדר. סדר, וואלה. სიძეს თქვენ ვერ ნახეთ, რა იგი? და ვერც იმ ხალხს, ვინც მაგათ მოსაძებნად გამოაგზავნე. ყველანი ჩემთან არიან. მოკლედ, არ არის ფული, არ არის ქორწილი. What's my wife? ჩემის გადაუგრელება. ჩემის გადაუგრელება, მამა! Aku, sakit, sini yang merabar ya, Abu kamu. Mata kau sebetulnya mizai. Mazuri zaituni. Mazuri zaituni, mata suka wota tem gam kednya. Fazer, sim. Put. Atani radi mi vinjenja, lokmoros burla sa ze sama. A njo merha, put sebe. To da ma kah, gam kah heni mazal bakhay mi sashi lumi khatin titi. Mazal מצאתי אותך. חיפשתי מישהו לדבר איתו. נראה לי אני בדיכאונים. Seven Red. כולם בעולם חתונה של אירווה, אבל לא הייתי מסוגל ללכת. אפילו שבכלל לא נראה לי שתהיה חתונה. החתמנו בין ערובים. No more bets. תדעי לך, היה בינינו אהבה גדולה. הוליד בבסיים, היה בינינו קליק. מבטים, הכול. אפילו הצעתי לה נישואים. אח של הוויסקי. ברגע בגלל הספר הכל. אבל אני אגיד לך משהו, זה לא משנה מה. העיקר שתהיה מאושרת. Same number again. אבל כנראה זה לא זה, מה אני יכול לעשות? משהו שלי, אני לא מתווכח. מה קרה? You win! I win? Yes. კატია თასია. მაგაზე მეტი ჯერ ვერ ვიშოვ. სასიძო გაუშვი და დანარჩენ 25-საც მიიღე. 35,000 დოლარი გაქვთ თვალი. მომისმინეთ? ისმენ. თქვენთან ჭუბი არ მინდა. რას მეუბნე? გაუშვით სასიძე და 25,000-ის სანაცვლოდ 30 მიიღე. აუ, რას მეუბნები? სანამ ვალს არ გაისტურებ, სასიძო არ დაბრუნდება. ომი გინდა? დაუშვათ. და მიიღე. რაც זה בן אדם גדול, גם מה, אתה לקח חתן, בגללו אין אותך חתן, אין חתונה, דלפקתי עם הורים. היי, מדדה. אתה חטפת חתן שלי, עכשיו משחרר אותו. שאל אותו באי בגוד האשתי. מה הוא אמר? וואו! לא, אם אני נכנס אליו. לא מתקף אותו, אתה יודע מה? לא הורס חתונה וחלום שלי. אתה גמור! היום שלי לך! רדי! קצח אותם, היית בכלא! אדון ציון זה רק לילה אחד! תשחרר אותו! אמרתי לכם פוט סבל, אה? אמרתי לכם לשים סבל או לא? אני זכה זה דבר. עכשיו תקשיבו טוב, אני זכה, אני משלם חוב. קדימה, שחררו את כולם בטריטוריה! עוד הכבוד. מוניה? אמרת לה? באמת? ירמה, אני עשיתי את הכל בשבילך שתהיי מאושרת. גם אם זה לא איתי. כל הכבוד. מוניה, איתי, מה את לא באה? איך אני יכולה להודות לך?
להודות לי. הכל בסדר. מוקלט, זה עוזדת חוץ ביתיה. עדיק, ביצ'ה, דאורו בלוץ את זה. פיג'ה, מתעבדית. יאללה, סע. יש להם מזל, הייתי נותן להם אחת? כן, את יפהפייה בדיוק כמו אמא מזולדה. ממוקה, תתקשר למלון. תודיע להם שיביאו בגדים לכולם בשביל חתונה. ליליאן, פרוספר! מה עשית, תגידי לי? פרוספר! ליליאן. אתה לא יודע, נתתי להם הגדרה. ליליאן, אסור לנשים להתעסק בדברים כאלה. וורק. לא, יאללה, הרבנים בטח מחכים לי. הם יחשדו בנו, הליכה מהירה. יאללה. הגדרה. שיתקתי אותך. מה זה? נו, איפה את? יאללה, מספיק כבר. קדימה, אתה תזכור הכל, אל תדאג. לך לחדר, תעשו מבחן גיור, קדימה. לא צריך שום פרוספר, אל תדאג. שתקשיב במה שאני אומר לך. תקשיב, איליה, יש לי בשבילך יופי של דיל. כשאתה נכנס פנימה, יש לך אפשרות לקחת איתך מלווה. שלא תעיז לבקש את פרוספר. לא מרובע. הוא בחיים לא ייתן לך להעתיק. לעומת זאת, אני רמאי מלידה. תראה איזה כיפה הבאתי לך, מה זה הכיפה הזאת? יאללה, שומרים עליך, תיכנס, תגיד להם מרסל, רק מרסל. שלום עליכם. שלום אתכם. קרגת מוהם זדה. שאלה ראשונה. באיזה חודש מקיימים צום לזכר חורבן בית המקדש? 9 אתה מתכוון, כבוד הרב, לחורבן בית המקדש. קרגיע. צדיק אורגינל, ג'יפי מפיק מרגליות. תתרכז. מתי שבני ישראל במדבר, מה הם אוכלים? לא מבין. מה לא מבין? מה הייתה השאלה? מה אכלו בני ישראל במדבר? מן. אוזני ימן. טוב, אולי זאת טעות בעברית שלך. בוא ננסה שוב. מה אמר אלוקים למשה בהר סיני? מתי? שהוא עולה להר סיני. הוא עלה להר סיני? בשביל מה? על מה הם דיברו? אם אתה לא עונה על זה, אתה נכשל במבחן. דיברו. מה הוא דיבר איתו? דיבורים הם דיברו. אוי, שמטומטם. למה מטומטם? אני כותב לך על הגב, ואתה לא שומע. כל הכבוד. עכשיו תכף יבוא. הנה, ברוך השם. יאללה, נו. נכשל זה קטן. מה? איך זה יכול להיות? אילמה, אני מצטער, אירוע מרוטה. רטו. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dream. הייתי רוצה מישהו שישמח אותי. Skies are so clear with you. גיס, לא, אני מצטער. תהי סבלנית, נמצא לך חתן חדש, גרוזיני, בחור טוב עם כסף. נראה אני מבקש סליחה. לא התכוונתי לפגוע בך. אני אוהב אותה מאוד. אוהב לב שלה, אוהב ידיים שלה. חזקה כמו מייק טייסון. כסף זה לא הכל בחיים. נכון. יש לי לב. אני בן אדם טוב.
זהב, לא מתחתן אלומיניום. זהב מתחתן עם זהב. מרבי, באמת, מה זה השטויות האלה של הכסף? הנה, ניסית לעשות חתונה עם כסף, מה יצא מזה? ראית? הכל התבטל. הכל. מוני אין לו כסף, אז מה? אבל הוא בחור טוב, עם לב זהב, והוא יהודי משלנו. כסף זה מה שחשוב. הנה אני וליליאן. ליליאן, תגיד לך אם אני משקר. מה זה? אני בא ממשפחה. אתה יודע מה זה עשירה מרבי? מה שיש לך זה כלום. אתה יודע כמה כסף היה להורים שלי? עשירים כקורח, היה להם זהב, כל הבית, תקרה זהב, רצפה זהב, ברזים זהב, מים מזהב היה יוצא להם. עבדיה גם זהב. הכל היה זהב. ארמונות, וליליאן היא באה משפחה. ענייה, לא היה להם כלום, אוכל לא היה להם, אפילו אור במקרר לא היה. באמת, הם היו 9 ילדים, לא להם שמיכות. היו מתכנסים, ישנים אחד על השני, הגדה, שכבות, כמו דקל פשטידה. תגיד לי, אתה דיברת עכשיו למשפחה שלי? אתה אמרת שלנו לא היה כסף? אני אספתם סעודה, היה דירות וכסף, עוד לפני שסבא שלך המכובד נכנס על המלך. סבתא שלך הייתה ענייה, לא היו אפילו נעליים. אפילו כיפה לא היה לך. קבצן היה נותן לכם כסף. 40 לא באת איתה. אפילו היה לה נעליים. חבי, מספיק, על מה אתם רבים? למי היה יותר כסף? מה זה משנה? נו. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים, מה זה משנה כסף? מה זה כסף? נו, מרבי, יאללה. זה רק כסף. נו, מרבי. יש חתונה! מוניה, תחזור אחריי. הרי את מקודשת לי. את מקודשת לי. בטבעת זו. זאת. כדת משה וישראל. כדת משה וישראל. סיבת טבעת. מקודשת. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי. אם לא אזכרך. אם לא אעלה את ירושלים, לא שמחתי. יאללה, לשבור את הכוס. רגע, לפני שם רגל אני צריך בודק שטח. יש שיטה, אני לא כל כך חשוב על זה זכוכיות. אני צריך לבוא בזווית. מתי אני בא בזווית? מרים רגל. איך אני מרים רגל? עושה עם הקרסול שלי, נותן מכה, אין בעיה. פרוספר, אתה גבר אמיתי. תודה רבה, תודה. בגלל כל מה שאתה עשית, אני משלם בית כנסת סבא שלך. תודה רבה, זה באמת מאוד מרגש אותי הדבר הזה. זה היה חלום של סבא שלי. מה אתה עושה פה? אבא שלי ביקש שאני אבוא, מבקש סליחה בגלל מה שקרה. ביקש שאני אבוא לפה לשמח חתן כלה, ישיר איזה שיר 1-2, מה אתם אומרים? יאללה, בסדר, חתונה. מה זה? איך אני עדיין באוויר? יש לי דז'ה-וו. זה בטח ירמה. ירמה? אני פה, תופס אותך. אל תדאג. ירמה, תורידי אותי, נו. שם סמושי, שם או איג'ה. לא רוצה לבוא, בוא לפה בכלל. זה בגלל שעשינו את מה אכפת? אוי, אולי על הלילה. שם יצנו בסיפורו. פרוספר, תסתכל עלי ליליאן. פרוספר, ליליאן. ליליאן, ששילה לא בלג'יטו? שם יגוליץ, שמה ליכה. ורספלבי מתפלסים סימה. ידאו כתאו גוליס קרב סרום גולידן ארגמקצה. רום גולידן ארגמקצה. Modi koc mi tamo gim so ekvale bi
თვალები მოციმციმე თვალები მოციმციმე წამიყვანე გოგო შენცას ხოლო შენცას დამადარე სხვა სიყვარულს მე არ ველი მიყარხარ და რა დამაწვალე სეიქიციმა გაგასვენებს გაგიჩეჩავს ქარი ვაქთემებს მოდი ჩემთან გენაცვალე მიყარხარ და რა დამაწვალე გადავკეტა გულის კარებს რომ გულიდან არ გამეცე რომ გულიდან არ გამეცე შაბათი წევსის თეა პარასკევის შაბათია შაბათი ხომ შაბათია შაბათი ხომ შაბათია შაბათი ხომ შაბათია מה זה? איפה כולם? הם עוד לא הגיעו? העיקר אמרו שאני הולכת לאט. אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק... חתן יהדות, טיצ'ר, מי? עלה בשאלה. מה זה הדבר הזה? ככה מדברים עליו. יש לו ראש קטן מדי, הוא גדל מדי, הוא קטן מדי. מה זה? מי היא בכלל שתגיד? דילה. די. זה נעים. רגע. אני ואתה נעשה את עצמנו כאילו אנחנו רבים מכות. ככה הוא יצא. אני אראה לך מה זה. אני אראה לך. נשמע טעים. ככה מדברים לאנגלש. תן להם. מה זה? תצא בזמן. חשבתי הוא ידע. תשלח אותם! אתה מדבר שטויות. צריך לבוא בזווית, למה אחר כך זה סתם בלגן. אני אבוא ככה מזווית עם הקרסול, שנקטע. אתה לא מכיר אותי, אני הייתי בכלא. אני פרדה חדש! אתה לא מכיר אותי, אני משוגע, אני הייתי בכלא. אני פרדה חדש! היא מתאמצת להוציא את עצמי. עוד פעם. שכף, תוכל לבוא. מדליק אותו עוד יותר, מוציא לו דם ואשר עושה. כאילו עכשיו אני משניע את אלמוק. נראה לי שהבנו רבי מאיר. זה סרט חדש. אפשר לא לשמוח שאת פה איתי וכל